זה היה כנראה רק עניין של זמן, עד אשר מה שמוגדר כמאבק נגד הדתה יגיע לשפל הזה שראינו בימים האחרונים. כיצד גם אירוע יפה שנערך מדי שנה בל"ג בעומר, נופל קורבן למאבק שמתחיל לגלות סימנים של שנאת יהדות. כך בדיוק, שנאת יהדות. יש שם משהו יהודי, נמצא סיבה לצאת נגדו. והנה הסיפור, 250,000 ילדים בישראל, 250,000 השתתפו בשבוע שעבר באירועי ל"ג בעומר שערכה תנועת חב"ד ברחבי הארץ. זאת מסורת ותיקה, בת 40 שנה, מאות תהלוכות ילדים ביום הזה, יחד כל ילדי ישראל, אמר הרבי לפני שנים, ובאמצעות שליחיו נקבע ל"ג בעומר כיום של סולידריות ומפגן אדיר של אחדות ישראל. דתיים וחילונים יחד. וגם אנחנו חשבנו שיש משהו מאוד עוצמתי ויפה באירוע כזה, שמצליח לקבץ אליו מתוך בחירה כל כך הרבה הורים וילדים ברוח החג ואהבת ישראל. אז חשבנו. על המבולבל! על המופע הזה של יובל המבולבל שהתקיים היום בכפר סבא, הצליח להקפיץ, אבל לא רק את הילדים. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. הוא צדק? הוא לא כפיים, כל הכבוד. רואים שהגיעו עם ילדיהם להופעה של הכוכב הנערץ, גילו שבדיחת השקשוקה המפורסמת החליף בדברי הלל לרבי עקיבא. אבל אני לא דתי, אני כן דתי, אני לא חילוני, אני כן דתי. זה לא משנה, ששאלו את רבי עקיבא, מהי כל התורה כולה? והדבר הכי פשוט, שכולם מסכימים עליו. ואהבת לרעך כמוך. ראיתם את הכותרת שבחרו במהדורת החדשות של התאגיד לסיפור הזה? הדתה בל"ג בעומר. הדתה, שהרי ידוע של"ג בעומר היה אירוע חילוני, עד שהגיעו החבר'ה של חב"ד, ויחד עם יובל המבולבל השתלטו גם על ל"ג בעומר. אבל זה מאלה. ילדים יהודים אומרים ככה בפרהסיה, שמע ישראל ואהבת לרעך כמוך, השם ישמור. רציתי לדעת, אם חלק מההתחייבות שלך ומההסכם איתם זה באמת לשלב כל מיני אלמנטים דתיים במופע. לא אלמנטים דתיים, אלמנטים באופי שקשור בצורה כזו אחרת ליהדות. אבל גם אתה בין לבין ככה מסת כל מיני מסרים דתיים. נכון, מסרים של יהדות. ואתה לא רואה בזה בעיה שזה נעשה מול ילדים? להפך, אני רואה בזה דבר מאוד טוב שזה מול ילדים. מה שמדהים בקטע הזה הוא שיובל, שבדרך כלל מתבלבל, ממש לא התבלבל הפעם. מבולבל הוא הכתב שרואה בעיה כאשר ילדים חוזרים בהתלהבות על משפטים כמו ואהבת לרעך כמוך או שמע ישראל. מה כל כך מקומם בזה? העירו את עינינו, איפה כאן ההדתה? איפה כאן הכפייה כאשר ילדים והוריהם באים מיוזמתם לאירועים פתוחים שמקיימת חב"ד? היי! אדוני אחד! מופעים שחלקם נראה כי הותאמו במיוחד למסרים של בית חב"ד ומומנו בחלקם על ידי הרשויות המקומיות, הצליחו לעורר את כעסם של הורים מכל רחבי הארץ. אז מי הם אותם הורים מכל רחבי הארץ שהאירוע הזה עורר כל כך את כעסם כדברי הכתב? עוד מעט תראו, אבל קודם הנה תגובת כאן חדשות. הם אומרים שהכתבה משקפת כעס של הורים שנכחו באירועים, השפטו הצופים, האם מוצדק או לא מוצדק, פסול או לא פסול. חטיבת כאן חדשות מייצגת את כלל הציבור, כך שבכתבה אחת הוצגו הורים שזעמו על כך שאירועי חב"ד מוצגים כאירועים ציבוריים, ובכתבה ששודרה מיד אחריה סוקרו בהרחבה מאות אלפי החוגגים והמתפללים במירון, כך לשון התגובה. בכתבה הזאת, כמעט שלוש דקות אורכה, יש שלושה מרואיינים, שלושתם כנראה ממש במקרה, הנה הם, שמות ופנים מוכרים במאבק נגד הדתה, רם פרומן, יושב ראש הפורום החילוני, פאבל גורודיצקי, פעיל נגד הדתה בראשון לציון, ועמית מרלה מהרצליה. חיפוש קצר בגוגל מלמד אותנו שהם אפילו לקחו חלק לא מזמן בעתירה בנושא החמץ בפסח. במקרה. נכון, אין בזה שום דבר פסול, אבל לבסס על שלושת האנשים האלה את הטיעון לפיו הורים רבים מרחבי הארץ הביעו את כעסם? ומה עם 250,000 ההורים שהחליטו מתוך בחירה וללא שמץ של כפייה להשתתף עם ילדיהם באירועים האלה, לשמוע את הילד אומר ואהבת לרעך כמוך או שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, ולהתמלא באושר, אולי אפילו דמעה קטנה? אז איך אמרו בכאן?
ישפוט הציבור, מוצדק או לא מוצדק, הדתה של ממש, או רק שנאה וסלידה מטיפה של רוח יהודית בל"ג בעומר.